טלוויזיה? דורה? לא. אתה אוהב דיאגו? לא. ואתה כן אוהב! רוץ, דיאגו, רוץ! אז מה אתה רוצה לראות בטלוויזיה? מה הבאת? בילבי. בילבי? בילבי. אתה יודע, בילבי? למה הורדת לה את החולצה? תראי את החולצה. לא. טוב. אתה אוהב את בילבי? לא. לא? לא. למה? אבל היא המשחק שלך, היא צעצוע, לא? לא. אתה לא אוהב לשחק בצעצועים? זה? משחקים. תספור לי. אחד. כן. שתיים. שלוש. מה עוד? ארבע. חמש. לעשות? לצייר. לצייר? אתה אוהב לצייר? ומה אתה עוד אוהב לעשות? מה בלישה לרוץ? לרוץ? ביי!